אתה מי מראה לאדם? אתה שחור שבו. תראה ככה עשית, אין לך תקנה, אתה כבר עבוד. וכל שאדם נכנס לך בבית, כולו צבוע יפה מסודר שזה קטן בצד, הוא מסתכל על הקטן. לא, תראה את הדברים הטובים שבך. תראה בעלי תשובה. תראה אנשים איפה הם לא היו, ויכול להיות חזרו בתשובה, תראה מה נהיו. אין דבר בעולם העומד בפני התשובה. היו אנשים, תראו ספרים מעשיות שחיו עם גויות. חזרו בתשובה והגיעו לדרגות שלמדו תורה מלאו הנביא. אין יוש בעולם. איפה לא נפלת, איפה לא קלקלת, איפה לא ירדת, עשית עבירות חמורות ביותר בעולם, אתה לדעת אין יוש, תמיד יש תקוי להודות על העבירות, להתבטא אותו אליהם, לעשות תשובה, לעזוב אותם, להמשיך קדימה. אין יוש. כמה לא יעבור אליך, כמה לא תיפול. אתה אומר לעצמך, אני כל שבוע בדרשה. תדע לך, בסוף אתה תנצח. יצר הרע זה לא יעזור לו, הוא יפיל אותי היום, יפיל אותי מחר, אני בסוף אפיל אותו. אני ממשיך, אני אגיע לפסגה. עוד ועוד צעד, עוד צעד. בסוף אתה לתאר, מסעים לידו ושמיים עוזרים לו. הוא יזכה לדרגות נשגבות שהוא לא חלם עליהן. יש עבירה כללית נוראה ואיומה. עבירה כללית נוראה ואיומה שהיא פוגמת בכל רמה איבריו שעשה גידיו של האדם. פוגמת בכל האיברים והגידים של האדם מכף רגל ועד ראש. עבירה כמעט שאין סתר מוסר בעולם שלא מדבר על החומרה שלה. עבירה בעולם שבורה משחיתים במיליונים בפעם אחת בעבירה אחת כמו עבירה הזו. עבירה שהזוהר הקדוש אומר עליה שרוב המחלות, צערות ואסונות, מה שאנשים מתים בקיצור ימים ושנים במלחמות ואסונות, הרוב על פי רוב אומר הזוהר זה בגלל העבירה הזו. מה זה העבירה הזאת? זה אדם שמשחית זרעו לבטלה.
אדם שמשקיף והאור לבטלה פוגם בכל רמק איבריו שעשה גידיו, הכל פגום. תראו עד איפה זה מגיע הדבר הזה. יש מנהג בירושלים שהעולם החילוני אני בטוח שלא מכירים אותו. אתם תשמעו את זה, אתם תבעלו. בר מינן, אדם שאבא שלו נפטר, הילדים לא הולכים בהלוויה של אבא, נשארים בבית, לא יוצאים מהבית. מה העניין? זה לפני חבלה. כשאדם פוגם בברית פעם אחת, הוא בורם בילולים משחיתים. הם גם ילדים שלו, הם מהו מהזרע שלו. אלא יש ילדים שלו שנולדו, ילדים שראים איתו יחד בבית, יש ילדים טמאים, רוחניים, שנולדו מפגם הברית. הם כל החיים סובבים אותו מסביבו, הם אומרים. הם המשחיתים. כשקוברים אותו בקבר, את הבן אדם, הוודאי הוא השאיר ירושה. בית, נכסים, הילדים, חלקית הישראל, ירושה ביניהם. בא בן שמעון לקבל זה, לוי לקבל זה, לקבל. באים אליו עכשיו, אלה הילדים שבאו מזרע לבטלה. אומרים לו, נתת אוכל לילדים שלך. איפה ירושה בשבילנו? תן לנו אוכל. הוא יכול להחזיק משחיתים, להחלט משחיתים, לתת להם מזון? הוא לא יכול. והם מחלים בו כתוב איסורים שהם עושים לו, ישר לטהר, גיהנום זה אפס. הגאון מווילנה אומר, אם אדם היה יודע את האיסורים שהוא עובר מהבית עד הקבר, אם אדם היה יודע מה עובר עליו, כל חייו מפחד לא היה עושה עבירה. הדבילה גיהנום. אז מה עושים? ברגע שהילדים שלו לא יוצאים ללוויה, אז גם הילדים שדיברו מהמשחיתים, מזרע לבטלה, גם להם אין רשות ללכת אחריו. הם לא יכולים להזיק לו. אתם שומעים? זה דבר ידוע. הלוואי שכל הארץ היו נוהגים את זה. לך, תעשה חיים, תעשה חיים, תעשה מוות, לא חיים. ואיך את איש נפש יקירת עצות. בר מינן, אם האדם היה יודע בספר קבלה איפה האדם מקלקל בדברים האלה, מה הוא עושה להשמה שלו? עוד גויות בר מינן. הוא לא יודע איזה טומאה נוראה. אתם יודעים מה כתוב בספר קבלה מתשעת הישג גויה? אחרי הפטירה שלו, אני אומר לכם עוד המשל לא מסביר את הנמשל, זה לא מספיק. קשורה בו ככלא. מה זה קשורה בו ככלא? תראו לה, צריכים לוקחים אדם, מחבים פנים מול פנים אליו, ונותו אכפה שכלא זוברמן. וכל אחרים נחי יחד איתו. ככה מחובר אליו. איזה צער, איזה יצורים. וזה עוד לא מספיק, המעצר שם זה צער רוחני, זה צער של תומת, של צירחון. ירוץ לעשות סיכור. ירוץ. בחוץ מבינים תרומה הדבר הנועה ביותר. בלי נשים אין חיים. מי הגבר בחוץ? שתראה, הולך אלו, כמה מסובבות אותו, הולך אלו. אם היה לנו עיניים לראות ורואים כמה מיליארדי מלאכי חבלה מקיפים אותו, וואי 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 וואי. אם היינו רואים בן תורה שהולך את השכינה ששורה עליו, כמה מלאכים רוחניים הולכים איתו. שימו לב תומעים מלאכים. יהודי שם השם יתברך נמצא אצלו בגוף. אתם יודעים איפה? בברית קודש.
איך שמעלים את הילד, שכינה שורה עליו, שם השם הברית. מה זה ברית? קשר. קשר בינינו לבין עולם. למה הקדוש ברוך הוא עשה את הברית דווקא בברית מילה? עבר התאווה, אתה איתי, שובר כל היצרים, כל התאוות. אומר רבי יעקב אבוחצירא חתירה, אדם נמצא בבית, יש לו מזודה בבית. שומרת עליו. אדם נמצא ברחוב, מי שומר עליו? אומר רבנו יעקב אבוחצירא חתירה, גם ברחוב יש לאדם מזודה. מי זה המזודה? זה הברית שלו. אם הברית שלו שלם, קדוש, אדם הזה שמור. אם הברית פגום, לא כמו אדם שיש לו מזודה פסולה. הייתי כמה זמן ביום. הרי רוב המחשבה של האדם חי בחיים שלו בעולם החילוני זה על נשים, על היצר הזה של זימה וניוק, בילות. לא קוצן. כולך אדם. שכל, נשמה קדושה. קודם תחשוב דברים עליונים. רוחניות, תורה, יראת שמיים, שכינה קדושה, תקווה לבורא עולם. אומרת, על מה הסוף והסרץ אותה? בזמן המשיח בעבד יהיה לי זנות. המקום שאנשים מתוועדים מדברים, רוב שיחה נסיגם של האנשים, רוב הדיבוש של האנשים ברחובות, על מה מדברים? נשים, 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 ראיתי עדות, הייתי עדות, הייתי עדות, הייתי עדות, הייתי עדות, וכך, זה רוב הדיבור שלהם. חושבים שאין אישה, אין חיים. כמה שתרות אחרי נשים יותר, תחפש יותר. כמה שתשמוע סדרה, שבור יצרים, שבור תעבוד, כבד עצמך. תסבלע, לא תחפש את זה יותר. ברית קודש, זה ספר תורה. אם אדם שומר עליו, אין לו שום פחד משום חיה שבעולם. ומורכם וחיתכם, יהיה כל חיית השדה. תראו לכם, כלבים, חיות, דובים, הרבה נמרים, רואים מה שאנחנו לא רואים. אדם שהוא פגום, הם רואים אותו כמו חיה. אדם שהוא קדוש, הם רואים מלאך לפניהם, הם פוחדים מהם. מי שלא שומר על הברית, אין לו מטריה אווירית, הוא לא שמור. שברור, גוג ומגוג, מי שפוגם הברית נשאר. לא רק מבחינה רוחנית הדבר הזה חמור. הרמב"ם היה אבי הרופאים. בואו תראו מה הרמב"ם אומר מבחינה בריאותית. אומר הרמב"ן, אמרו חכמי הרופאים, אחד מאלף מת בשאר חולאים, והאלף מרוב תשמיש, מרוב בהילות. אדם קלקל, איפה תקן? מה עושים? קודם כל, חרטה על העבר. וידוי לקבלה, דבר ראשון לקבל עליו מהיום ועלה. אני כמו אריש אב, אני לא נשאר בדברים האלה. אחד התיקונים שאדם קורא כל על הקריאת שמע למיטה, אבל כתוב לקרוא קריאת שמע ולדקדק באותיות. עורד כל לילה 1,125 מזיקים בשנה, זה קרוב לחצי מיליון, וזה עדיין כלום. אתם יודעים בפעם אחת כמה אדם מגלגל? יש תיקון נוסף, תיקון כללי. אחד התיקונים הגדולים שיעשה בתורה בנחם עם ברסלב, יש 10 מזמורי תהילים, ט"ז ל"ב, נ"א מ"ב, נ"ט, ע"ז צדיק, ק"א, ק"ז, ק"נ. אלה 10 מזמורים שממש מיוסדים לתיקון הברית. יש עוד תיקון נוסף. דיכוי הרבים באותה עבירה שקלקל בה. איך? קלטת קדושת אדם חלק אין. כל אחד באזור שלו, כמה שרוצה, זה 200, זה 100 קלטות, חלק באזור שלו. וזה תיקון אדיר.
יש תיקון נוסף, תיקון אדיר, וכתוב בספרים שזה התיקון הגדול מהגדולים. זה מה שעושים פה בשבת אור דוד, כל שבת בחצות קוראים כל הספר תהילים, עוד במניין. אדם שקורא כל הספר תהילים בשבת, גם אם לא במניין, קורא לבד, גם לא תיקון גדול, תיקון אדיר. אם יכול בבית, אחרי חצות הלילה, קורא כל התהילים, לא, יקרה ביום. זה תיקון אחד התיקונים הגדולים. עכשיו שימו לב, אדם שפגם בברית ומתקן, אי אפשר לתאר את גודל הדרגות העליונות שהוא מגיע אליהם אחרי התיקון. אלה שחטאו עם גויה אשת איש חייבים לבוא אליה לקבל תיקון מיוחד. אדם שחוזר בתשובה הוא מחלץ כוחות הטומאה מהשורשים שלהם, הוא גורע אותם, הוא מפוצץ אותם. מקום שבעלי תשובה עובדים צדיקים גבורים לא יכולים לעמוד. למה שבעל תשובה מחלה בסדרה אחת בכוחות התשובה שום צדיק לא יכול לחלה. אם היינו יודעים את המעלות שלנו, איזה נשמות גבוהות יש לנו, איפה אנחנו נשאים בעולמות העליונים, לאיזה דרגות יכולים להגיע, להרגיש בתיקות האורות העליונים, להרגיש שלום העליון, היינו הולכים אחרי בעולם תריש עד. לא היה לנו קשיים, כל ניסיון על ניסיון נייר, ניסיון הקשה ביותר, קוראים אותו, גומרים עליו. את הכוח מקבלים כשבאים משיעורי תורה. אני כל יום רביעי, מה לא יעבור עליי, אני הולך לדרשה, הולך לשיעור. מידות זה יסוד של כל התורה כולה. צריכים לדעת לשבור מידה רעה, זה לא סתם תוספת מעלה. לפעמים על ידי שבירת מידה רעה אדם יכול להגיע לדרגות רוחניות עליונות, לדברים גדולים, שאפילו על ידי תיקונים הגדולים ביותר, על ידי שיגופים, תעניות, תהילים, בחיות, לא יגיע אליהם. לשבור מידה רעה, לשבור הרגל רע, תאווה רע, יכול להגיע לדברים גדולים ודברים שעל ידי עבודת השם רגילה, התמדה, תורה, תפילה, קשה מאוד להגיע לזה. תשימו לי, הוא בצבא. בצבא לקבל דרגות לוקח שנים עד שאתה עולה דרגה. אבל ברגע שאתה עושה מעשה גבורה, אתה יכול לפעול שתי דרגות במכה אחת. זה ככה עבודת השם. עבודת השם, עבודה רגילה, תורה, תפילה, לוקח זמן עד שעולים מדרגות. אבל מעשה גבורה, מעשה הקרבה, שבירת מידות, אתה קובץ כמה דרגות מכה אחת. אומר רבי ישראל מסלנט, לשבור מידה רעה,
זה הרבה יותר קשה מלשלם את כל השאר. שבירת מילות כמה גדול שכרה. איך מגיעים לכל זה? רק מוסר, עקביות, מוסר נוקב עם דמעות, עם רגש. זה מה שיכול להביא את האדם לדרגות כאלה של שבירת מידות יצרים ברגלים רעים את אבות רעות. אתה אומר הרמב״ם, והתשובה הקשה ביותר זה התשובה על המידות הרעות. למה המידות זה בנפש של האדם, זה בדם של האדם. אדם כעסן, אדם גאוותן, אדם קנאי, תאוות אכילה, תאוות נשים, תאוות ממון, אלה הדברים הקשים ביותר. מידות רעות יהיה אפשר לשנות על ידי החלטה. אדם יחליט אני יהיה ענב, הוא לא יהיה ענב. אדם יחליט אני יוצלק אסו, זה לא יעזור לו כלום. אדם כל תאוות אכילה, יחליט, לא, זה לא יעזור לו כלום דבר. זה דיבורים באלמה, דיבורים באוויר. מידות רעות, העבודה שלהם זה עבודה עקבית, עבודה שורשית, זה עבודה של התמדה בלימוד מוסר. לימוד מוסר נוקב, עם דמעות, עם רגש, ולא יום ולא יומיים. חייב ללכת בעקביות עם שיעורי תורה לדרשות, לשיעורי מוסר. אחזק במוסר על תרב יצרק יחייך. אומר הגאון מבינה, אומר אסור לאדם לעזוב מוסר. למה? אומר כי כל מה שאדם בא לעולם לשבור מידות רעות, להפוך אותם למידות טובות, שאם לאו, למה לא חיים? אם לאו, אם אדם לא הופך את המידות הרעות למידות טובות, למה לא חיים? הרי הוא בגדר בעינה, כי זה חיה, לא בגדר בעינה. עד כדי כך המידות הרעות קובלים את האדם, קוברים את האדם. הגאון מבינה אומר דבר נורא, אומר הגאון מבינה, שימו לב טוב, אדם יכול ללמוד תורה אבל צריך לדעת, צריך לעבוד על המידות הרעות שלו. כמו גשם יורד, אם יש פרחים בגינה יגדלו פרחים, אם יש קוצים, יגדלו קוצים. אומר הגאון מווילנה, אדם שיש לו מידות רעות, הוא לומד תורה, הוא לא הולך לדרשות מוסר, לא לומד מוסר לעבוד על המידות שלו, המידות הרעות שלו יהיו גדולים יותר. אדם גאוותן, גאוותן, לומד תורה, מה יהיה עכשיו? יהיה גאוותן יותר גדול, תראה, אני אתה בטחן. הגאווה שלו מתנפחת יותר. לעבוד על מידות רעות כתוב בספרים הקדושים זה אך ורק לימוד מוסר. אין כוח בעולם לשבור מידות רעות, לשבור רגלים רעים, לשבור תאוות רעות, כמו לימוד מוסר. אם אדם לא יעבוד על עצמו בשיעורי תורה, בלימוד מוסר נוקב, כל המידות הרעות שיש בו ילכו ויגדלו מיום ליום. ואיזה הרגשה הזאת שאתה יודע שאתה עובד על עצמך? אתה עובד על עצמך שאתה תהיה אדם השלם, שלם במידות. יש דבר נפלא מזה? יש דבר גדול מזה? והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. מה אתה אומר שם שברת את משה רבנו? שמשה רבנו ענב מידות. אם ברגע שיש מידות טובות כל התורה של הערב,
התפילות של האדם, הלימוד תורה של האדם. הכל נמדד לפי המעשים שלו, לפי המידות שלו. אם אדם כמה יהיה גדול בתורה, אם מידות שלו לא טובות, בשבל לא מסתכלים עליו. בעקיב הרע המים יורדים על אבן והוא רואה חור באבן, אמר אם המים עושים חור באבן, תורה שנמשלה למים לא תשנה את ליבי, לא תהפוך אותי לאדם אחר. הלך ולמד תורה ונעשה גדול הדור. שואלים בעלי המוסר, אם טיפה אחת נופלת על אבן, האם היא עושה משהו? אומרים בעלי המוסר, שימו לב, חייבים לומר שגם הטיפה הראשונה עושה משהו דה משהו, אלא בעין בלתי מזוינת לא רואים. אבל עם התמדת הטיפות, עוד משהו ועוד משהו, אז כבר העין מצליחה להבחין. אותו דבר אדם שהולך שיעורי תורה, שיעורי מוסר, תראות עם הזמן הולך ומתעדן, הולך ומשתנה. ישיבה זה בית חרושת לבני אדם, נכנס זכוכית יוצא יעלום. אדם שנכנס לשיעורי תורה, הוא בא לדרשות, בא למוסר, פשוט הוא האדם הזה בא לפשוט צורה וללבוש צורה. הוא בא להפך לבריאה אחרת. רבי סיים מסלנט אומר דבר עצום, כלי זכוכית שנשבר בבית אין לו תקנה, אבל כלי זכוכית שנשבר בבית חרושת לזכוכית אדם יש תקנה של לקחת אותו, להצקת אותו מחדש לכלי אחר, לצורה אחרת הרבה יותר יפה. אומר רבי ישראל מסלנט, אדם שיש לו מידות רעות ונמצא בישיבה קדושה, נמצא בעולמה של תורה, הוא נמצא בבית חרושת ששם מתיחים את המידות, בית חרושת שבה עובדים על המידות, יש לו תקנה. הוא עובד, הוא לומד תורה, הוא לומד מוסר, הוא יום יום משתנה מן הקצה לקצה. אבל האסון הגדול, אדם נמצא ברחובות, לא שיעורי תורה, לא ישיבה, והמידות שלו רעות, זה כלי זכוכית שנשבר בבית ושאין לו תקנה. לא רק שהמידות שלו לא נתקנות, אלא נעשה גרוע יותר ויותר. לעולם לא תראו חילוני גאותן יענב, לא תראו חילוני שהיה כעסן שבת הכעס שלו, לא תראו חילוני שקנאי שפתאום לא קנאי. אין לעולם החילוני כלים לשבור מידות רעות, לשבור הרגלים רעים, לשבור תאוות רעות. כלים לשבור תאוות רעות, לשבור מידות רעות, הרגלים רעים, זה רק בעולמה של תורה. התרופה האחת והיחידה לשבור את המידות הרעות, להפוך אותן למידות טובות, זה לימוד תורה, זה לימוד מוסר. מוסר נוקב חוצב לעבוד אש עם דמעות, עם רגש, בלי פשרות. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורת תבלין, אם פגע בך מנובל זה יצר הרע, מושכהו לבית המדרש. אם אבן הוא נמוח, אם ברזל הוא מתפוצץ, שנאמר הלא כל דבריי כאש נאום אדוני וכפטיש יפוצץ לה. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, הוא יודע בדיוק איך אנחנו יכולים להיות בני אדם, איך אנחנו יכולים להיות חיות פרס. והקדוש ברוך הוא שברא אותנו אומר לנו, יש תרופה אחת להיות בני אדם, מושכהו לבית המדרש. יצר הרע, תאוות רעות, מידות רעות, הרגלים רעים, סם המוות שלהם זה בית המדרש.
הרוב צם חיים שלהם. את הדעת טוב ורע ואת חיים זה לא היה את האדם מחווה. הרוב ותאבותיו, הרוב ויצריו, זה את הדעת טוב ורע. תראו ברחובות ברמינה, הלב שותה דם, פריצות, זימה, ניאוף, סמים, הידרדרות נורא ואיומה. כל הזמן מחפשים איך להמציא כלים, איך להמציא פטנטים, רעיונות, איך תהיה יותר בעל תאווה, איך תהיה יותר חיה. אי אפשר לבוא בטענה אליהם, אלא הם כלים כדי לשבור מידות רעות, אלא הם נשק כדי לשבור הרגלים רעים. כשאין תורה ואין יראת שמיים יורדים עד שעוד אחתית. שיהיה לכם ברור, אין בעולם כוח להוריד את האלימות, אין כוח בעולם להוריד את הפקע, אין כוח בעולם להוריד את המידות הרעות, האבות הרעות, עד שעם ישראל, הבנים והבנות, לא ייכנסו לתלם מידי תורה, החלה של תורה, ההידרדרות תלך ותגבר. בית מדרש, תלמודי תורה, כל מקום שעוסקים בו בתורתו של בורא עולם, זהו עץ חיים בלי המחזיקים בה. יצר הרע? מה זה חכם? מה זה מתוחכם? אנחנו לא יודעים מה זה יצר הרע. יצר הרע יכול לצאת לך, להגיע לרום המדרגות. אתה עולה, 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 אתה חושב, אני כבר קודש קודשי, אני צדיק יסוד עולם, לא פחד יצרה. אין דבר כזה, יצרה לא עוזב אותו. חזל אומרים, אשר אדם מפחד תמיד, כל הזמן הוא בפחד, חס וחלילה, שם יחזה. אין דבר כזה, אני לא מפחד, זמן בפחד. אני פוחד מיצר הרע. וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. אומרים חז"ל זה יצר הטוב, מאוד זה יצר הרע. כביכול, כמו שחז"ל באים אומרים לנו, שיצר הרע הוא טוב מאוד, ויצר הטוב הוא בגדר טוב. איך זה יכול להיות? האמת לאמיתה, ושמביא את האדם לדרגות עליונות, שלמעלה מהמלאכים, זה יצר הרע, לא יצר הטוב.
מה ההבדל בינינו לבין המלאכים? מלאכים אין להם יצר רע, יש להם רק יצר טוב. גדולה שהוא מלאך, אבל הוא לא השקיע כלום כדי להיות מלאך. הגדולה היא, אתה נברא אדם, יצרים רעים, הרגלים רעים, תאוות רעות, סביבה רעה, חברה רעה, ואתה שובר הרגלים, שובר תאוות, שובר יצרים, שובר ועולה, שובר ועולה, שובר ועולה. אתה מגיע למדרגות שלך בכוחות עצמך, אתה גדול ממלאכים. יצר הרע הוא טוב מאוד. הרי בצבא הגדרות והמכשולים זה מעולה לחיילים, זה מצוין לחיילים. הגדרות והמכשולים מחשקים את החיילים בעת קרב. הגדרות והמכשולים שלנו זה יצר הרע. כל ניסיון לעבירה, כל תמידה רע, כל תעברה, זה גדר, זה בור, זה מכשול. כל שבירת אהבה, כל שבירת יצר הרע, אתה מתחסל, אתה עולה, אתה מתחסל, אתה עולה. מה הגמרא אומרת? לעתיד לבוא בקרוב בימינו בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא מביא את יצר הרע שוחט אותו לפני הצדיקים ולפני הרשעים. צדיקים בוכים ורשעים בוכים. צדיקים נדמה להם כהר גבוה, והרשעים נדמה להם כחוט השערה. צדיקים בוכים, למה? בוכים משמחה. איך יכולנו להתגבר על כזה הר גבוה שיצר הרע? והרשעים בוכים ואומרים, איך לא יכולנו לכבוש את חוט השערה הזה? יש פה דבר לא מובן. הרי אם יצר הרע הוא הר גבוה, למה הרשעים רואים את חוט השערה? אם הוא חוט השערה, למה צדיקים רואים אותו הר גבוה? מה ההבדל בין צדיק לרשע? צדיק הוא לפני העבירה. כל ניסיון של העבירה בעולם, בזמן הניסיון זה מלחמה קשה מאוד. נראה כמו אח. רשע הוא אחרי העבירה. הוא אותם מבטלים. הרי מה ההבדל בין צדיק לרשע? הצדיק חי את המחר. איזו חכם ברוך הנולד. הוא מסתכל יצר הבא על היום עם חוט השערה, אבל שבוע הבא עוד שבועיים זה בריאה גבוה. מהתחלה הוא פורש. הרשע חייתה היום. אתם כולם בחוץ אומרים, אני חייתה היום, היום טוב לי. מה יפתי בך מה יהיה? הוא רואה חוט השערה, דבר קטן. שניות, חוט השערה. חוט השערה, חוט השערה, עוד חוט השערה, בסוף הוא לא יכול לעשות שום דבר. בהמשך מה כותבת? יצר הרע, כשהוא מתחיל עם בן אדם בהתחלה הוא דומה לחוט של הכביש. בהתחלה כמו חוט, בסוף מעבודת העגלה, תשקע כל הכוחות שלך, לא צריך לקרוא אותו. יצר הרע מכיר את האדם בדבר קטן ביותר. טיפה מוריד אותך, לא יותר. טיפה, תתרגל. אתה מתרגל למצב, טיפה, מתרגל. טיפה מתרגל, עד שאתה נמצא למטה, למטה, אתה רואה איפה היית. ככה יצר רע, היום אומר לך עשה כך, מחר אומר לך עשה כך, עד שאומר לך לך ועבוד עבודה זרה. שימו לב, כל דברים ששייכים לגוף, אנחנו מבינים חייב להיות טיפ טופ. כשמגיעים לתורה הקדושה, אל תהיה תמיד פנאטי, לא צריך בדיוק 100%. מה זה אל תהיה פנאטי?
מי שיכול לומר כלי מילים הבבא סאלי לרב שמעון בר יוחאי? בבא סאלי, אם היה מקפיד כאלת שבחמורה, לא היה בבא סאלי. כל גדול העולם הגיעו למדרגות שלהם בגלל שנדבקו קלה כבחמורה. הקפידו על הדברים הקטנים ביותר כעל הדברים הגדולים ביותר. סתרי אחרא נקראים צעירים מלשון שערה, תן להם רק חוט השערה. אני חרדי, אני כמו שבת, אני לך תפילי את זה, אבל יש דברים שלא חייב, אני לא אעשה, לא יודע, בכלל הבנות תפילה, לא יודע מה, או כל אחד כולו שמחבש לעצמו. יצר הרע יש לו אלף פנים. לפני שאתה עושה את העבירה, יצר הרע אומר לך, זה לא עבירה, זה שטילות, מה אתה עושה בזה רע? זה משהו קטן, כלום. אדם הולך, מתפשר לעשות את העבירה. אחרי העבירה, רוצה לחזור בתשובה? בא אליו יצר הרע, אתה רוצה לחזור בתשובה, אתה יודע איזה עבירה הזאת? חבל לך על הזמן, תעשה גלגולי שאני לא אעזור לך. יצר הרע רוצה, תן לו פתח, תן לו נקודה אחיזה קטנה בך, לא יותר, תן לי משהו קטן, אני כבר יוכל לך. צריך לדעת שיצר הרע זה כולו דמיון. למה דומה יצר הרע? אגרוף קמוץ, כולם חושבים מה יש, פותחים שום דבר. הרי עולם החילוני טוענים שזה החיים, זה הדרך, אושר. לך תראה את כולם, לא מוצא את עצמי, לא יודע מה אני רוצה בחיים, מה אני מחפש, מה? מה? אתה לא מוצא? כל תאוות שבעולם ברשותך, תעשה מה בא לך? הכל הנאות רגעיות חולפות. הכל הנאות של רגע. אתה יכול להיות מלאך, אתה יכול להיות צדיק יסוד עולם, קרוב לקדוש ברוך הוא, באחד מהכל של עולם אתה יכול להיות. יצר הרע? מה זה חכם? תשמעו סיפור מזעזע, מעשה שהיה. מעשה ברבי מתיה בן חרש. רבי מתיה בן חרש שהיה יושב בבית המדרש ועוסק בתורה, ויזיר פניו דומה לחמה וקלסר פניו דומה למלאכי השרת. למה? שמימיו לא נעשה עיניו לאישה בעולם. מה קרה? פעם אחת עבר השטן
אמר השטן, אפשר? אדם כמו זה לא חטא? אמר השטן לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, רבי מתיה, מה הוא לפניך? אמר לו רבי מתיה, צדיק גמור. אמר לו השטן, תן לי רשות ועשיתם. תן לי רשות ריבונו של עולם להעמיד אותו בניסיון, לנסות אותו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא תיכול לו, לא תצליח. אף על פי כן, אמר לו לך, אתה לא תצליח עליו, לא תכשיל אותו, אף על פי כן, לך ונעשו. בעיניו כדמות אישה יפה, שלא היה כמה ביום בגלל העולם. יופי של כמו. כבא שראה אותו, רבי מתיה בן חרש, הפך פניו לאחורה. שוב עמדו מול הפנים, עבר פניו לצד הזה. בא לשמאל, בא לימין, בא לקדימה ואחורה. מה עושה רבי מתיה בן חרש? תהיו פחד פרדים. הם ידעו מה זה העיניים. העיניים של האדם זה בית המקדש. רבי מתיה בן חרש, מה עשה? אמר, מתיירא אני, שמא יתגבר על היצר הרע ויחטיאם. אני לא בוטח בעצמי, אני פוחד שמא יתגבר עליי. מה עשה אותו צדיק? קרא לתלמיד שהיה משרת אותו. אמר לו, לך ותביא לי אש ומסמר. הביא לו מסמר, נתן את הבאש ונתן בעיניו, עיוור את העיניים שלו. שם את המסמר באש אדום, צורף את העיניים, מתעבר. אני מעדיף להיות עיוור בגשמיות, לא עיוור ברוחניות. את העיניים שלי תעברו, את הגוף תשרפו, אבל שעל שבא שלי תהיה קודש קודש. רבי מתיה בן חרש יודע מה זה עיניים. אני מעדיף להיות עיוור בגוף ולא עיוור בנשמה. רבותיי, תשמעו טוב. כיוון שראה השטן כך, השטן הזדעזע ונפל לאחוריו. השטן התעלף, הוא לא מבין, ילוד אישה כזה מדרגה, מעוות את העיניים לא לראות אישה יפה תואר. מה קרה? קרא הקדוש ברוך הוא לרפאל המלאך שמעונה לרפואה ואמר לו, לך ותרפא את רבי מתיה בן חרש. בא רפאל המלאך ועמד לפני רבי מתיה. אמר לו רבי מתיה, מי אתה?
אמר לו, אני רפאל המלאך, ששלחני הקדוש ברוך הוא לרפות את עיניך. מה אומר לו רבי מתיה בן חרש לרפאל המלאך? הם ידעו מה זה העיניים. תראו בקבלה מה זה העיניים, איפה השורש שלהם בעולמות העליונים. השחור שבעיניים זה כמו קודש הקודשים בבית המקדש. אמר לו רבי בתיה, אני חני מה שהיה היה. אל תרפו. מחר יבוא עוד הפעם, יודע מה יקרה? עדיף להיות עיוור. עדיף להיות עיוור. בשחשת סכנה אולי קשה. חזר רפאל המלאך לפני הקדוש ברוך הוא. אמר לפניו, ריבונו של עולם, המלאך תעזרה מבתיה בן חרש, לא רוצה שרפא אותו. תניח אותי, עדיף כך מה שחשש שזה קשה. אמר לו הקדוש ברוך הוא לרפאל המלאך, לך ואמור לו לרבי מתיה בן חרש, אני ערב לו שלא ישלוט בו יותר יצר הרע לעולם. מיד הלך וריפא אותו. מכאן אמרו חכמים, כל מי שלא מסתכל בנשים, על אחת כמה וכמה באשת חברו אין יצר הרע שולט. אחרי השואה הגיעו שתי אדמו"רים קדושי העליון אחרי השואה לאיזה עיירה בפולין. מי לא בא? כל הכפר, כל העיירה באים להתפלל. מפוצץ בית כנסת, עומדים בחלונות, עומדים בדלתות. והם מחכים ערב כיפור שאחד מהאדמו"רים יעלה לצבא, יעלה חזן, יתגדל ויתקדש מרבה. מה זה יתגדל ויתקדש מרבה? הרבה לא יודעים שהשם הגדול של הקדוש ברוך הוא יגדל בעולם, שכולם יעבדו, כולם שמע ישראל, כולם שבת, כולם תפילין. הקהל מחכה ערב כיפור, יום אדיר בימי שנה, שאחד האדמו"רים יעלה חזן. והנה האדמו"רים האלה מצביעים על אחד מהקהל, אדם פשוט, בכבוד, כבודו יעלה חזן.
הוא עולה לטבע. והקהל רותם. באנו לפה למה? של האדמו"רים האלה, מעלים פה אדם באחד פשוט, אבל מי יכול לדבר? רבותיי, והאדם הזה עולה לטבע ועומד על הטבע, עובד, והקהל מחכה והוא שותק, הקהל מחכה והוא שותק. מתח. יחד כמה דקות של שתיקה, הוא אומר, ריבונו של עולם, מה אני אבקש ממך, ריבונו של עולם? אבא שלי ואמא שלי הלכו בשואה. אשתי והילדים שלי הלכו בשואה. אחים ואחיות שלי הלכו בשואה. חברי וידידיי הלכו בשואה, מה אני אבקש ממך, ריבונו של עולם? והקהל עוצר את הנשימה, איזה מתח, דמעות, זהה, דמעות, וכולם יורדים להם מהעיניים, איזה מרגש, מה הוא רוצה להגיד בערב כיפור? אומר ריבונו של עולם, מה אני אבקש ממך? כולם, כל קרובי בידי, הלכו בשואה. אלא אומר ריבונו של עולם, יש לי אליך בקשה אחת. יש לי אליך בקשה אחת, יתגדל ויתקדש מרבה. בנות יקרות, אני מדבר אליכם כמו אב לבנות שלו, כמו אח לאחיות שלו, וגם אתם דברים תשמעו. בזמן האינקוויזיציה בספרד, מי לא שמע על משפטי האינקוויזיציה? איזה יצורים נועים, איזה דברים, יש עוד עשרות דוגמאות של דברים שנחצו לעצמם הזמן, איך היו מענים יהודים. הם עשו על יהודים להתפלל או לקיים כל מצווה שלא תהיה, אוי ואבוי ואבוי, תופסים את זה יהודי. והיו יהודים שבמחתרת היו שומעים מצוות התורה. ואוי ואבוי ליהודי שתופסים אותו. והנה שוטרי האינקוויזיציה תפסו נערה יהודיה בת 18 במרתף מתפללת. ילדה בת 18, אח, הם שמחים, איזה דם שמן הם תפסו. ודנים אותה למיטה אכזרית. מה? שיקשרו שערות ראשה בזנב סוס והפרה שידר ברחובות העיר עד שגופה יקרה חתיכות חתיכות. אבל אומרים לה, אם את יבלי עליך לעבור לנצרות, אנחנו מבטלים לך על העונש. היא אומרת להם, אם ימכור איש את כל הון ביתו באהבת תורתנו הקדושה ועושה מוזולו, חס וחלילה בשום פנים ואופן, אני הקדוש ברוך הוא לא מוכרת, כל החיים שלי חייתי בקדושה וטהרה, ככה אני אמשיך עד המוות.
רוצים להראות לה שהם טובים איתה. אומרים לה, תומה בקשה האחרונה שלך לפני המוות. היא אומרת להם, אני רוצה סיכות. שימו לב רבותיי, מה היא מבקשת? מה זה בנות? בנות ישראל יקרות, ישימו מה זה בנות, מה זה אשת חיל? מה היא מבקשת מהם? אני רוצה סיכות? למה צריכה סיכות? עומדת למות, מה צריכה סיכות? היא אומרת להם כל החיים שלי גדלתי בקדושה וטהרה בצניעות. אני יודעת שיחבו אותי ברחובות העיר. צד אחד יעמדו יהודים בוכים, צד שני גויים שמחים. אני פוחדת שהפרש יסחוב אותי ברחובות העיר בזמן שהוא זוכב אותי שהשוליים של השמלה שלי לא יתגלו. אני לא רוצה להכשיל ברגעים האחרונים של החיים שלי. אני לא רוצה להכשיל בחורי ישראל בהסתכלות אסורה. אני רוצה את הסיכות כדי להדק את השוליים של השמלה. תגידו להם בטלוויזיה, ברדיו, תראו להם מי זה האימהות שלנו. רבותיי, שימו לב, זה זעזע אותם, זה הרג אותם. מה היא מבקשת? עכשיו הוא בפנים שלהם ככה, בכאלה בקשות. על מה היא חושבת? למות בצניעות, להדק את השוליים של השמלה. הם אומרים לה בסדר, תראו לה, אנחנו נביא את הסיכות, אבל אנחנו נעדק את השוליים של השמלה. תעדקו אתם, רק תעשו, לא חשוב, לא אכפת מי עושה. רבותיי, מביאים סיכות ומעדקים את השוליים של השמלה עם הבשר של הרגליים ביחד. כואב, יורד דם, אבל מי שם לב לא מעניין אותה. תעשו מכאבי, תעשו מה אתם רוצים בגוף שלי, העיקר בנשמה שלי לא לפגוע, שאני ארבות בקדושה וטהרה, זה בת הדין אשת חיל. היי, איזה בנות, איזה בנות היו לנו. רבותיי, לוקחים אותה, קושרים אותה בזנב הסוס, והפרש דוהר ברחובות העיר. הפרש דוהר אותה ברחובות העיר. צד אחד יהודים בוכים, צד אחד גויים שמחים. והנה אחרי כמה דקות של רכיבה, אחרי כמה דקות של רכיבה, היא צועקת, והגוף של החתוך, חתיכות חתיכות, כולה שותת דם. היא צועקת בכוחות האחרונים. צועקת בכוחות האחרונים של הפרש, פרש, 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 תעשה לי טובה, תעצור לי רק רגע, פרש, פרש. רבותיי, כמה שהפרש הזה היה גוי, כמה שהוא גוי, אבל הוא רואה בחורה בכזה מצב שכולה ששלה, כולה שוצאת את דם, עומדת רבות, הוא אומר מה יכול להיות, ואני רואה מה היא מבקשת. הוא עוצר את הסוס. הוא יורד אליה. כן ביתי, מה בקשה? היא אומרת אל הפרש, תימו לב רבותיי, איזה בנות, איזה אמאות, תראו מי זה הפרימיטיבים האלה שקוראים להם פרימיטיבים. מה היא מבקשת ברגעים האלה? היא אומרת לו, פרש, פרש, תעשה לי טובה, פרש, פרש, כשסחבת אותי ברחובות, כשסחבת אותי ברחובות, הסיכות צד השתחררו, הסיכות צד השתחררו, תעשה לי טובה, תחזק אותם, הסיכות צד השתחררו, תעשה לי טובה, תחזק אותם.
רבותיי, זה הבנות שלנו שהיו לנו, זה הבנות בית יעקב, אלה שלומדים בסמינרים עם יד שמיים. מה היא חושבת ברגעים האלה? פרש, תעדק את הסיכות, הסיכות השתחררו, עומדת למות, שותת את דם. תעדק בבקשה את הסיכות, הסיכות קצת השתחררו. איזה בנות. רבותיי, כמה שהפרש הזה היה גוי, הוא ראה את הדבר הזה, הוא לא יכול להקל. הוא עמד וצעק, אוי אומות שבעולם, איפה ראיתם אומה כזאת שעד כדי כך מוסרים עצמה בתורה שלהם? רבותיי, הוא עלה על הסוס, שחרר אותה מהזנב, דאר למדינה אחרת, התגייר וחזר בתשובה. רבותיי, ויש את הקבר של אותה בחורה עד היום. יש שם שייט על הקבר שמספר כל אותו סיפור. והאנשים הולכים מתפללים אצלה בציון שלה. רבותיי, תראו מי זה היו האימהות שלנו. איזה נשמות טהורות, איזה יראת שמיים. רבותיי, מי מאיתנו לא רוצה שיהיו בנות כאלה? מי מאיתנו לא רוצה אישה כזאת? היום אדם הולך לעבודה, הוא לא יודע מה קרה בבת עם אשתו. בתים, חורבן של בתים, ערש של בתים. בר מינן, מה קורה ברחובות היום? בנות קדושות שלומדים תורה ויראת שמיים, הדבר הראשון בראש שלהם זה הצניעות. ברחוב, דבר ראשון בראש שלהם זה הפיצוץ. בנות יקרות, תשמעו אותי, אני מדבר את רק כמו אבא לבנות שלו, כמו אח לחיות שלו. אל תסתכלו על החוב, אל תסתכלו על מומי בטרד ובתקשורת, הם מחפשים את היצרים שלהם, הם מחפשים להגיע לסיפוק של היצרים שלהם, לא מחפשים אתכם. תדאגו לעתיד שלכם, תדאגו לעצמכם. רבות, בנות יקרות, בנות יקרות, בנות טהורות, שיהיה ברור לכם, אני כל הזמן שואל כמה נשים באות, כמה בנות צעירות באות. ברוך השם שאתם את האולם, מאות נשים באות, מאות נשים מפוצץ, וכל הזמן מתעניין, בנות, ברוך השם, אני שומע באות צעירות עם הגילים, בכל מיני בגדים, בתוך שבוע, שבועיים, סברות וחציות, וכמה זה עושה מסברה בלב. כמה אני מאושר, אלה בנות שיקימו את העתיד של עם ישראל, בנות יקרות, תלכי בתורה הקדושה, תראו את הפסוק של שלמה המלך, שקר אחר דבר, לא יופי שירת אדוני כתלל.